מה שאנחנו הולכים להתעסק איתו עכשיו זה כלל העסק resolution, רזולוציה בלוגיקה מסדר ראשון. ראינו את זה בתחשיב הפסוקים, עכשיו הנה בלוגיקה מסדר ראשון בתחשיב היחסים. קצת שונה, קצת יותר מורכב, קצת פחות אינטואיטיבי, אבל הרעיון בבסיסו די דומה. אז הפעם במקום שיהיה לנו סימבולים יש לנו פורמולות אטומיות F1 עד Fn, ואז יש לנו פה או P. עכשיו במקום שיהיה לנו פה not P, יש לנו not Q, ואנחנו נרצה להשוות ביניהם, חוץ מזה שזה יהיה not וזה יהיה בלי not, על ידי ה-unifying. פה אנחנו ממשיכים עם הפורמולות האטומיות, ופה בהסקה שלנו, אנחנו נעשה סבסטיטיוציה לפי ה-unify שבחרנו. וכדי להבין את כל הדברים האלה, בואו נראה דוגמה. אז הנה יש לנו את הדוגמה הזאת. animal yx וגם loves zxx, not loves u of v, שימו לב שזה לא בדיוק אותו דבר, פה יש z ו-x ופה יש zx ו-x ופה יש u of v, אנחנו נרצה לעשות unifying, כדי שזה יהיה משהו חיובי ואותו דבר, משהו שלילי, ואז נוכל לבטל אותם כמו ברזולוציה רגילה, וגם fits. ופה שימו לב, fits יעבור סובסטיטוציה, לפי מה שעשינו פה, אז קודם כל, בואו נבין איזה סובסטיטוציה אנחנו צריכים. אנחנו צריכים שהביטוי הזה והביטוי הזה יהיו זהים למעט ה-not. אז פה יש zx ופה יש u, אז נחליף את u עם zx, פה יש x ופה יש v, אז נחליף את v עם x, יופי. עכשיו זה וזה יהיו דומים חוץ מהנוט, ויהיה אפשר פק פק לבטל אותם. עכשיו פה בחלק הזה אנחנו נצטרך לעשות סבסטיטוציה לפי זה. זאת אומרת שאת u, zx, v ו-x אנחנו רוצים לשנות במה שנשאר לנו, שזה זה וזה. עכשיו זה yx לא רלוונטי, אבל פה יש u. את u אנחנו צריכים להחליף ב-zx. אז הנה feeds, במקום שזה יהיה feeds uv, זה feeds zx, את v אנחנו צריכים להחליף ב-x, אז הנה x. והנה עשינו פה את הסבסטיטוציה של מה שיש לנו כאן עם מה שיצרנו כדי שזה וזה יהיו זהים למעט ה-not. אז איפשהו זה די דומה בבסיסו לרזולוציה בתחשיב היחסים, בתחשיב הפסוקים, אבל הנה בתחשיב היחסים יש לנו קצת שינויים, קצת יותר עבודה בלוגיקה מסדר ראשון. טוב, אז זה כלל עסק הרזולוציה ב... תחשיב היחסים בלוגיקה מסדר ראשון, ראיתם גם שעשינו CNF כדי שיהיה לנו נוח לעשות את הדברים האלה. זהו, מה שאני לא לומר. תודה רבה לכם, יש תיקונים מהרות תוספות בבקשה לכתוב, זה רזולוציה בלוגיקה מסדר ראשון, קרדיט גם לסטנפורד וכל הסקטונים שלו והכל, וזה הכל.